למה שארצות הברית תפסיק לממן את קטר? אתה יודע, אתה מסתכל על הצביעות של העולם בכל מה שקשור לערכי מוסר. אני זוכרת את האולימפיאדה שהייתה בבייג'ינג. הם התייחסו לאזרחים שלהם, העיפו אותם מהבתים, דרסו, רמסו אנשים, והעולם כולו הגיע לאולימפיאדה, כי סין היא מעצמה כלכלית. למה שמישהו בעולם ישנה את יחסו לקטר? חייבים לשנות את יחסם לקטר, כיוון שקטר לא רק מאמנת איסלאם ברצועת עזה. יושב בקטר יוסף קרדאווי, המטיף הגדול ביותר של העולם המוסלמי. הוא הקים למשל לפני 10 שנים את מועצת חכמי הדת האירופים. הם משקיעים שם מאות מיליוני דולרים, שהתפקיד הוא בכלל אוונגליסטי, לאסלם אירופאים. מממנים אימאמים שיוצאים לאירופה. הבעיה היא לא בעיה ישראלית, אנחנו סופגים את זה בצורה ממשית, אבל הבעיה היא בעיה כלל עולמית, וגם ארצות הברית סופגת. היא מוטרדת מזה? היא מוטרדת בוודאי, ובאותו בשם חופש בעיקר מוטרדת בגלל אל-ג'זירה, שאל-ג'זירה מעוררת יחס אנטי-אמריקאי מאוד מאוד קשה ברחבי המזרח התיכון. אבל חייב לעשות איזשהו שינוי. ותראי, קטר של היום היא לא קטר שהכרנו. יש שם אמיר צעיר, בן 35-33, אדם שהוא פנאט, הוא בכלל ויתר על כל הבלמים של אביו. אביו עוד היה לו מדיניות של איזונים, הוא היה פותח נציגות של ישראל, אבל בקשר עם איראן, בקשר עם ארצות הברית ובקשר עם קובה. אדם מאוזן. הצעיר הזה שכח את האיזונים, הוא נותן גב כלכלי משמעותי ביותר לחמאס, הוא אומר להם תמשיכו. הוא פנאט, הוא בגיל 18 יצא למסעות באפריקה כדי לאסלם